שלום לכם, אנחנו יותר משמחים לארח את שרי אריסון לרגל צאת הגרסה העברית של הספר שלה לממש את הטוב שבך. הגרסה באנגלית כבר יצאה במרץ בארצות הברית, ובוא נגיד לך שלום, שלום לך. שלום. שרי, אני שמח שאת פה לצידי, ואני אתן לך את המשימה בעצם הכמעט בלתי אפשרית של סופר שכתב ספר, לספר לנו על מה הספר הזה. וואו. טוב, לממש את הטוב שבך, זה ספר מאוד פרקטי, מאוד פשוט, על איך אפשר לעשות טוב לעצמך, למשפחה שלך, לקהילה איפה שאתה חי, למדינה שלך ולעולם, לפלנטה. באמת בכל המעגלים. וזה מאוד פשוט, כי כל אחד יכול לעשות טוב, כל אחד בדרך שלו. אני תמיד אומרת שחיוך זה מעשה טוב, כי זה האנרגיה שאתה מעביר הלאה. וזה מלא סיפורים, סיפורים אישיים שלי, סיפורים מהעולם, אנשים שהתנדבו ועשו למען האחר. ואני מאוד ממליצה, כל אחד יכול להתחבר לזה. ולממש את הטוב שבך, זה היה תהליך של שנתיים, אמנם ספר קטן, אבל עם המון חשיבה איך להביא את זה בצורה של מאוד פשוט, שכל אחד יכול להתחבר, גם להיות קשוב לעצמך, וגם להיות קשוב לאחר, ותמיד לראות את הווין-ווין. זה לא אחד על חשבון השני, זה אחד ועוד אחד. אבל אני חושבת שאי אפשר לעשות את זה עד שאתה מכיר את עצמך, עד שאתה באמת מתחבר לעומקים של עצמך, לומד את עצמך ובוחר, בוחר בטוב, בוחר לחשוב טוב, בוחר לדבר טוב, בוחר לבוא ממקום אוהב ומחבר. וזה נשמע דברים פשוטים, אבל זה מסע, זה עבודה. וזו עבודה יומיומית. אני מאמינה שאם אנחנו רוצים לראות שינוי בעולם, באמת לראות שינוי במדינה שלנו, בעולם שלנו, כל אחד צריך לקחת אחריות אישית. כל אחד יכול לעשות הבדל, כל אחד בדרך שלו. זה לא משנה אם זה במשפחה, אם זה בשכונה, אם זה במקום העבודה, אם זה בבית ספר. כל אחד יכול לעשות שינוי קטן, גדול, כל אחד לפי היכולת, כל אחד לפי התשוקה, כל אחד במה שהוא יכול לתת. והאמת שבארצות הברית שיצאתי עם זה, זה הפך לרב מחר של ה-New York Times תוך שבוע. זה היה בכל הכלי תקשורת של CNN, Fox, NBC, ABC, Huffington Post, באמת, בכל שידורי רדיו בארצות הברית. וזה התקבל, לא היה שום התנגדות. באהבה, בקבלה. כל אחד, אפילו אנשי תקשורת, שזה נדיר. איך אפשר לעזור? איך אפשר להתחבר? איך אפשר לממש את יום מעשים טובים, להיות חלק מיום מעשים טובים? זה פשוט התקבל באהדה, בערכה ובאהבה. הוא יצא באנגלית, כן. הוא יוצא עכשיו בעברית, הוא יצא בעוד שפות. כן. אז קודם כמו שאמרת, זה יצא באנגלית במרץ, נהיה רב מחר מיד בניו יורק טיימס. עכשיו, בימים אלה, הוא בחנויות בישראל, בעברית, והיה לי מאוד חשוב שזה יצא בו זמנית בערבית, לאור ההצלחה של יום מעשים טובים. יום מעשים טובים, כמו שאמרתי, חצה את כל הגבולות, ובאמת היה בכל הרשויות, זה יוצא באתר בשם איקטאב, באמת בשפה הערבית, וזה נמכר להרבה מאוד מדינות, בערך 20 פלוס מדינות, יצא בספרדית, בווייטנמיז, ביפנית. אנחנו אפילו הקמנו רשת אינטרנטי בשם GoodNet, goodnet.org, שמחבר בין כל האנשים האינדיבידואלים והארגונים שעושים טוב בכל העולם. זה באנגלית. זה מקסים, אגב. וזה מקסים. הכרתי וכבר את זה לקראת הרעיון שלנו, וזה מקסים. בזמן מקסים. קצר מאוד התחברו 3 מיליון איש, וזה מכל העולם, וזה גדל וגדל, ובאמת אנשים רוצים לראות טוב בעולם. החזון שלי הוא מעבר למה שאנשים רואים, והוא מאוד עם ראייה ארוכת טווח, עם הרבה לב והרבה נשמה, ואני תמיד אמרתי, אל תגידו לי מה אי אפשר, תגידו לי מה כן אפשר. אם רוצים שינוי אמיתי, שינוי ערכי עם התמאה מלמעלה ועד למטה, עד, תמיד אני אומרת, עד אחרון העובדים, אני רוצה לדעת שהם ידעו למה הם קמים בבוקר. איזה ערך מוסף הם מביאים לחברה, לקהילה, ואני מדברת על כל העובדים, זה לא רק בישראל, זה עובדים בכל העולם, באפריקה, בגואטמלה, בברזיל, בכל העולם. וכשאנחנו מדברים על קיימות, אז כל העובדים, כדוגמה בשיקום בינוי, עברו סדנאות של קיימות. אז זה לא שאני אומרת ככה צריך. רותמים אנשים,
מעבירים אותם סדנאות, הם מבינים למה, הם מבינים איזה תועלת הם מביאים, והם מרגישים חלק מזה. ואחר כך זה עובד, ואחר כך זה גם עובד בתוצאות. אני גם מאמינה במעשים ופחות בדיבורים, אז בכל מה שאנחנו עושים, אני חושבת שהיום רואים את התוצאות. אנחנו לא נגמור את השיחה הזאת בלי סקופ, ואני יודע סקופ? שאני אוקיי. יודע. אני מנחש. אוקיי. גם ברדיו מהות החיים אתה צריך סקופ? ברור, רדיו מהות החיים בנוי מסקופים. אני רוצה לשמוע מה החזון הבא שלך. תראה, אני אמשיך לממש את הייעוד הזה של להביא טוב לעולם בכל מעגלי החיים שלי, בין אם זה באישי, במשפחתי, בקהילה, במדינה שלי ובעולם שלי. ואני כותבת עוד ספרים. שרי אריסון, תודה רבה. תודה. לממש את הטוב שבך. לממש את הטוב שבחסות כל כך כל אחד בדרך שלו קטן ונכון כן תודה רבה.